גר ברמה וצעד שעה כדי להדריך, מרשים, כותב, מלחין ומעולה בכל דבר שקשור לשירים, חולה על זיתים מזית סורי יד קלמטה, והיה קוסם של ימי הולדת, עבד הקדברה, ליצן אירופאי, חצי ניקולה יוקיץ', הנואם השני הוא עידו פישלוביץ. יום חמישי. ייתכן שהנושא נשמע קצת טיפשי, ולחזור על הנושא אתה לא מוכרח, הרי עסק בו בשנה שעברה הראל בך. ובכל זאת מצאתי ערך לחזור עליו בפעם השנייה, כי עם כל הכבוד לפעם בשלושה שבועות לזניה, צריך למצוא פתרון שייתן ראש רגוע, פתרון שיפתור את הבעיה כל שבוע. כי מדובר בסוף השבוע ועם האוכל לא טעים, אז סתם כך תלמידים מהשיעור בשישי נעלמים. והדבר משליך גם קצת על שהישיבה קצת ריקה בשבת. והרמים כמובן לא הולכים, כי רובם מהאוכל בחמישי לא אוכלים. וכן, גם האברכים ושיעורי שלא שואלים. ושוב, עם כל הערכה שיש לי לבטטה שהתקבלה בהחלטה בעקבות אותו מילדי מטה, צריך פתרון משמעותי, פתרון ששינוי אמיתי יעשה. ואני אנצל את הבמה שניתנה לי לטובת הנושא. החקדים והבקש לבוא בראש פתוח, כי יהיו סקפטים קטני אמונה, אני בטוח. על כן, חשבתי להציע פתרון מעניין, פתרון שיוכל את עניין הארוחה לגוון. נעשה את השיעור הכללי בחמישי. סתם, זה רעיון די טיפשי. סליחה, ירוחם. כדי שיום שישי לא יהיה כל כך שברירי, אני מציע שנוכל בארוחת ערב בשרי. רגע, אני אסביר, תיקחו אוויר. כוונתי את ארוחת הצהריים לערב להעביר. ולא אכתה כישראל במדבר, אלא אסביר באיזה בשר בדיוק מדובר. אפשר עוף, תרנגול הודו, חגב לפי חלק מהשיטות, אולי אפילו ג'ירפה, אם היינו יודעים איפה לשחוט. טוב, הבנתי שפחות אהבתם את הרעיון, נחל דאגה, יש לי עוד פתרון. זו הצעתי באופן אישי, שאת האוכל של האירוח נעביר ליום חמישי. ואם תקשוב, הרי האירוח רק בשבת יבוא לאכול. והתשובה פשוטה, אם נשאר כל כך הרבה כל פעם, אז לכתחילה לאכול קצת פחות, הוא יכול. אך אם בכל זאת לא תקבלו אף אחת מהרפורמות, אזי צעדים משמעותיים ביותר נצטרך לנקוט. כל שומע תצלנה שתי אוזניו וגבותיו, את האלטרנטיבות הבאות אני אציע לקהל הרחב. במקום להגיע לארוחת הערב, אם לא תקבל תפנית, אפשר למשל ללמוד לדבר רומנית. ומי שלא מתחבר יכול למשל לשחק כדורגל, סטנגה, כדורסל, להשלים שעות שינה, ללמוד קבלה, רק שמכל העניין הרב גיגי לא ידע. לנסות לחשוב על סברה, למחצה, על מחצה דמי, לנסות לתרגם לעברית את אינה חינמי. אפשר גם להשלים שיעור כללי, ללכת לפרנס את החומוס בכפר עציון, להתאמן למשחק חיי שרה שפרשת חיי שרה, בקיצור, אלטרנטיבות מיליון. ואם מצאתם את עצמכם לבסוף, מדברים רומנית בצורה שיטתית, יודעים הכל על השגחה פרטית, משחקים חיי שרה בצורה מקצועית ומרוששים מהחומוס שהפך בזכותכם לרשת מסחרית, אם בכל זאת, אז באותו מצב מוזר, תמצאו שארוחת הערב נשארה אותו הדבר, או אז תבינו את הרעיון סוף סוף. ארוחת הערב בחמישי בכוונה גרועה, כדי שתספיקו להגיע ליאיר סוף. הסוף.